הם מדברים עליי אך לא איתי, ודוד של השכן שלי קיבל את הסמגג, סיפרה אשתו של בן של אחותי. אחותי, אחותי. שמיר ופטרוזיליה נפגשים באפלה לפתור את המצב הנוכחי, ובניות המציאו זר חדש של מחלה, ואיש אחד טוען שהוא אחי. אחי, שרים זקוקים להחלמה, ברוסיה עוד אסון של רכבות. המונים הפילו בברלין את החומה, ולי ולחם אותה רק לכבוד. לכבוד.